מסכת פסחים דף כ"ד. אנחנו מתחילים בשורה ה-11 מלמעלה. כזכור, בעמוד הקודם למדנו שבא תלמיד אחד לפני רב שמואל בר נחמני ואמר לו משמו של רבי שואה בן לוי, שלכאורה על פניו אין מקור מוסמך מהתורה, גם עם כל המקורות שהבאנו קודם לכן, לעניין איסור הנאה מחמץ בפסח ואיסור הנאה משור הנסכל. כפי שביארה הגמרא, רבי יהושע בן לוי לא סובר כחזקיה בעניין לא יאכל לא יאכל, הוא סובר שאין הבדל בין שינוי הלשון לא יאכל או לא יאכל, בין כך ובין כך התורה אוסרת רק באכילה ולא בהנאה. כמו כן, אם נלך חליבא דרבי אבאו, לא סובר כשיטתו של רבי מאיר לעניין הפסוק המדבר על נבלה, לגר אשר בשערת עיננה והאכלה או מכור לנוכרי. רבי מאיר ביאר שיש שם היתרים בהנאה, רבי יהודה ביאר שאלו לא היתרים בהנאה אלא הגבלות בהנאה. אז לא סוברו כרבי מאיר במעלה, אי אפשר ללמוד את זה מהפסוק של נבלה. כמו כן, לא סוברו מאידך כרבי יהודה לעניין חולין שנשרתו בעזרה, הוא סובר שאסורים בהנאה מדאורייתא. רבי יהודה סובר שאין אסורים בהנאה מדאורייתא. אז לכן על יבד רבי יהודה אפשר ללמוד מרכב את השליחון אותו המדבר לעניין טריפה, אותו דווקא טריפה ולא חמץ בפסח ולא שור הנסכל שהם אסורים בהנאה. למה? כי באמת הוא לא צריך את אותו לעניין חולין ששרתו בעזרה, אבל רבי שמעון בן לוי צריך את אותו לעניין חולין ששרתו בעזרה ללמד שאסורים בהנאה. מחמת שאין לו איזשהו פסוק מיותר המלמד על איסור הנאה של חמץ בפסח ועל איסור הנאה מבשר שור הנסכל, על כן בא התלמיד ואמר שלכאורה רבי שמעון בן לוי לומד זאת מהפסוק שנאמר בו וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש לא תאכל באש תשרף. לכאורה אחרי שכתוב לא תאכל, למה יש לכתוב באש תשרף? את עניין שריפת מה שנפסל בחטאות אנחנו כבר למדים מקור אחר. מזה אולי נלמד שבאש תשרף בא ללמד על איסורי הנאה בחמץ בפסח ושור הנסכל, וגם את זה דחתה הגמרא שיש לנו לומר באש להישרף דווקא מקום קדוש, דהיינו שלמדים כשיטתו של רבי שמעון, שאותה שיטתו הביאה הגמרא מברייתא, למדים שיש צורך לשרוף דווקא בתוך מחיצות העזרה, בשונה מבשר קודשים קלים שאותו שורפים מחוץ לעזרה בבית הדשן, אימורי קודשים קלים וכן בשר קודשי הקודשים שורפים אותו בתוך העזרה. אז בא הפסוק לחוות לנו מקום על עניין מקור השריפה, איפה שורפים אותו? בעזרה בתוך המחיצות, לכן הוא לא מיותר לאותו הדרש. כעת אנחנו עדיין תרים אחר מקור שבו למד רבי שמעון בן לוי שחמץ אסור בהנאה בפסח, וכמו כן אסור בהנאה בשר שור הנסכל. אומרת הגמרא, אמר לו אותו תמיד לרבי שמעון בן נחמני, רבי יונתן רבך מהי קרא כאמר לה. אומר לו רבי שמעון בן לוי למעשה למד ממה שרבי יונתן למד. למעשה כל שאנחנו מביאים הם לא סוברים כשיטתו של חזקיה, כי הם סוברים כשיטתו של חזקיה, אז היה יותר קל. אחר שלא סוברים, אז צריכים ללמוד את זה במקור אחר. אז מה יקרא כאמר לה? ואם יוותר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר, נקרא את כל הפסוק, ושרפת את הנותר באש לא יאכל כי קודש הוא. שם מדברים לעניין הקורבנות שבאו בשבעת ימי המילואים לפני חנוכת המשכן. בין הקורבנות היו גם כן איל שבא יחד עם לחמים, והיה שם גם כן נותר הן מהבשר והן מהלחמים. ועל כך אומר הפסוק, ואם יוותר מבשר המילואים ומן הלחם עד הבוקר, ושרפת את הנותר באש לא יאכל כי קודש הוא. אז כתוב שם גם ושרפת וגם לא יאכל. משל למדים שאין תלמוד לומר לא יאכל. מה העניין שכתוב לי לא יאכל? ומה תלמוד לומר לא יאכל? אם אינו עניין לגופה, דאקטיב, ושרפת את הנותר באש. הרי כתוב מפרשות לשרוף באש, אם אתה שורף באש, בוודאי שאתה לא יכול לאכול. תנאו עניין לשאר איסורין שבתורה. מה זה שאר איסורין שבתורה? חמץ בפסח ובשר שור הנסכל. ואם אינו עניין לאכילה, תנאו עניין לאיסור הנאה. למה אינו עניין לאכילה? כבר נאמר לא יאכל, הן בפסח והן בשור הנסכל. אז תנאו עניין להנאה שיש שם איסור הנאה. אי מה, אולי נאמר כאן בשריפה כמו שפה, יש פה עניין, חוץ מהאיסור באכילה והנאה, יש עניין לשרוף, אף כל איסורים שבתורה, דהיינו, חמץ בפסח ושור הנסכל, דינם בשריפה. על כך אמר קרא, ושרפת את הנותר, דהיינו נותר בשריפה, ואין כל איסורים שבתורה בשריפה. למה התורה חוזרת שוב פעם את הנותר? אנחנו מדברים עד עכשיו על מה שנותר. למה אומרת הנותר? דהיינו דווקא הנותר דינם בשריפה, ולא שאר האיסורים שמשם אתם למדים. יש שאר האיסורים באיסורי הנאה שהם בשריפה. דהיינו שאותם לא שורפים. שואלת הגמרא, והי לא יאכל להך יהודעתה, וכי לזה הוא הגיע, לדרוש לעניין חמץ ופסח ושור הנסכל? היי מבל, אנחנו צריכים אותו לכד רבי אלעזר, כי הדרשנו של רבי אלעזר. דאמר רבי אלעזר, מה שכתוב לא יאכל כי קודש הוא לאותו פסוק, כל שבקודש
פסול, בא כתוב ליתן, לא תעשה על אכילתו. כי הרי על פניו, אמנם אנחנו יודעים שאלו הפסולים בקודש לא ניתן לאוכלם, אבל אין לנו לא תעשה שאומר אל תאכל אותם. כתוב אמנם, תשרוף וכדומה, אבל איפה כתוב לא יאכל? פה, בעניין הזה כתוב לא יאכל, משם אנחנו אומרים, ישר פסולי הקודש שיש לאו איסור מהתורה לאוכלם. אז יש לנו דרש, יש לנו עניין לדרוש מזה דבר אחר. ממילא אנחנו לא יכולים לדרוש מזה לעניין חמץ ופסח ושור הנסכל. אמר אביי, לעולם מקרא כמה. באמת יש לנו ללמוד מהפסוק הקודם שהבאנו. איזה פסוק? לעניין חטאת שהוכנס דמה אל ההיכל, אל אוהל מועד. מה שכתוב, וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד, לחפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. רק שומר אביי, ואיפוך. אנחנו לא רצינו ללמוד את זה מהאיתור של באש תשרף. ואביי אומר, לא, אז אם זה מהאיתור של באש תשרף, תלמד באש תשרף, יפה שהוא אוסר לך את האכילה, ובאמת הוא מורה לך לשרוף, אבל תלמד זה מהאיתור של הלא תאכל, ולא תאכל למעשה, הוא מיותר, כי אם זה נשרף, מה אינן בלא תאכל? דליכתוב, באש תשרף, ולא באה, לא תאכל. מה התלמוד לומר, לא תאכל? אם אינו עניין לגופו, דנפקא למדי רבי אלעזר, הרי אינו עניין, הוא לא בא לומר לך על איסור אכילה בו, כי כבר מרבי אלעזר אנחנו יודעים לאו שהוא כללי, לגבי כל הפסולין בקודש, יש עליהם איסור. מה שאמרנו, לא יאכל כי קודש הוא, זה נאמר לגבי כל הפסולין בקודש. אז איסור אכילה באותה חטאת שנכנס דמה, אל אוהל מועד, אני למד כבר. אז למה אני צריך את הלא יאכל? נאו עניין לכל איסורין שבתורה, לחמץ ופסח ולשור הנסכל שבתורה, ואם אינו עניין לאכילה, נאו עניין לאיסור הנאה. ולכן, בא ללמד שאסורים מענה. היי, אולי תאמר, אימה כאן בשריפה, לעניין אותה חטאת, אף כל איסורית שבתורה בשריפה, אמר קרא, הנותר, דהיינו שוב אנחנו חוזרים על זה, הנותר בשריפה, ואין כל איסורית שבתורה בשריפה, כך כתוב שם הרי, כתוב הנותר, ומהנותר הזה אנחנו למדים שדווקא נותר דינו בשריפה, שהוא פסול שהיה בקודש, ולא כל שאר האיסורים שדינם אינו בשריפה. אומרת, כמה, אמר לרפא בעלי אביי, ואימה ליחוד לילב לגופי הוא דעתה. מי אמר לך? אולי לא תאכל מה שנאמר שם לעניין אותה החטאת, בא הפסוק לייחד ללב בפני עצמו, כדי שלא נלמד מלב שבכללות. למה? דהי רבי אלעזר, הרי אין לו כין הלב שבכללות. רבי אלעזר מה אומר? שהתורה באה לומר לב אחד על כל הפסולין בקודש. הכל טוב ויפה שיהיה לזה לב, אבל אין לי עניין רק בלב. אני רוצה לחייב את האדם מלכות בעקבות הלב. ולב שהוא כללי על כלל דברים, והוא לא ספציפי על דבר מסוים, לא לוקין עליו. אין עונשין אלא אם כן מזירים. צריך שיהיה לב מסוים, ספציפית. לומר לך, אל תאכל מזה, ולאחר מכן אפשר להלכות אותו. אז אם אלא עדיין הוא לא מופנה, אותה לא תאכל. אתה לא יכול ללמוד את זה לחמץ בפסח ולשור הנסכל. אלא אמר רב פאפה מהכה, מקור אחר. כתוב הפסוק לעניין טומאה בקודשים, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל באש, יישרף. גם שם נאמר איסור אכילה, ונאמר עניין של שריפה באש. שאין תלמוד לומר לא יאכל. מה תלמוד לומר לא יאכל? אם אינו עניין לגופו, דהנפקא למקל וחומר, ממעשר הקל. הרי למעשה, עניין של איסור אכילה, אני לא צריך לכתוב שמה. זה אני כבר למד בקל וחומר, ממעשר שני. אז אם אינו עניין, תנו עניין אלינו. אז קודם כל אומר, למה, איך הייתי לומד את עניין איסור האכילה ממעשר שני? ומה מעשר הקל? אמרה התורה, לא בארתי ממנו בתמה. דהיינו, אנחנו מדברים כאן לגבי מעשר שני, כאמור. מעשר שני ניתן בשנים משנות השמיטה א', ב', ד' וה'. בכל מחזור של שלוש שנים משנות השמיטה, לאחריו, צריכים לבאר את כל התרובות, כל המעשות, מה שהצטבר אצל האדם בביתו, חייב לבארם, עד יום השביעי של פסח, דהיינו עד השישי, כולל שישי, ללא יום השביעי, עד יום השביעי של פסח כבר צריך הכל להיות מבואר אצלו, של השנה הבאה, דהיינו, מהשנה השלישית, נגמרו שלוש שנים, משנה הראשונה, השנייה, השלישית, סוף השנה השלישית הוא צריך לבאר, עד חג הפסח של השנה הרביעית, כמו כן, בשנה השישית, סוף השנה השישית צריך לבאר, עד חג הפסח של השנה השביעית של שנת השמיטה. בשביעי של פסח, הוא אומר את נוסח ביור המעצרות, ששם למעשה הוא מתוודה על כל מה שהוא עשה או שלא עשה, והוא פשוט מצהיר, לא עשיתי כך וכך את האיסורים, וגם אם עשיתי, אז יש כאן את העניין של הוידוי, הדברים האסורים המעשרות. ופה אנחנו מדברים לגבי לא ביארתי ממנו בתמה, דהיינו. הרי מעשר שני יש בו קדושה, ואם הוא נטמע, צריך לפזור אותו בדמים. ודמים הללו לקנות, שוב פעם, מאכלים ולאכול אותם בירושלים. לא משתמשים במעשר שני שהוא תמה. אין לו באכילה, וכמו כן כמובן לא בשאר המעשים שאפשר להשתמש בו, לדוגמה להדליק אותו כנר וכן הלאה, לא משתמשים בו בדברים אחרים, כל עוד יש עליו קדושה והוא נטמע.
לכן, בא האדם ומתוודה, לא ביארתי ממנו בתמה, לא ביארתי ממנו בשאר שימושים שאינם ראויים למעשר שני, כמובן שלאכול אני לא יכול, אז לבאר גם כן לא ביארתי ממנו בתמה. מעבר אנחנו מבינים שלאכול הוא לא יכול, הרי נאמר, יש לנו פסוק שמדבר על, על עניין מעשר שני, אתה לא תוכל לאכול בשעריך, אנחנו עוד מעט נקרא גם את הפסוק הזה, ויש פסוק נוסף שנראה לגבי פסולי המוקדשים שנפדו, כתוב בשעריך תאכלנו הטמא והטהור. אז זה עניין מעשר שני שנטמא, כתוב לא תוכל לאכול בשעריך, אין אפשרות לאכול אותו בשעריך. לעומת זאת, פסולי המוקדשים שנפדו, כתוב בשעריך תאכלנו הטמא והטהור, יכולים יחד לאכול אדם טמא ואדם טהור, באותה הקערה פסולי המוקדשים, למרות שהאדם הטמא יטמא את האוכלים ובא אדם הטהור ואוכל אותם, אין חשש בעניין הזה כאשר מדובר פסולי המוקדשים כאמור, אבל לא לעניין מעשר שני. מעשר שני יש איסור אכילה באופן הזה. אז אם אלא, מה אנחנו למדים משם? אז מה מעשר הקל אמרה תורה? לא ביארתי ממנו בתמה, בשר קודש, חמור, לא כל שכן. הרי זה לגבי מעשר שני שאסור לאכול ממנו בתמה. כל שכן שבשר קודש הוא נטמע, בוודאי שאסור לאכול ממנו. אז מה אני צריך? אתה לא יאכל. וכי תימה, אין מזירין מן הדין? מה תרצה לומר? שמקל וחומר לא מזירים, אני צריך כאן אזהרה כתובה בפסוק, כפי שאמרנו, אין עונשין אלא אם כן מזירים. אתה לא יכול לתת לאדם מלכות או מיטה, אם לא כתוב מפורשות, שאת זה אל תעשה, כי אני צריך לא תעשה ספציפית על כך. אומרת לגמרא, בכל אופן היקש הוא, אני לא רואה מזיר מן הדין. זה קל וחומר אחד שתבין את זה, אבל יש לנו היקש אחר. מאיפה אנחנו יודעים זאת? דכתיב, לא תוכל לאכול בשעריך, אותו הפסוק שהבאנו, מאסר דגנך, תירושך ויצריך, ובחורות בקרך. נמשיך את הפסוק, וצונך וכל נדריך אשר תידור, ונדבותיך ותרומת ידיך. הוקש מעשר שני, לשאר אלו, לשאר הקודשים, בחורות בקרך, וצונך וכל נדריך אשר תידור. מה התלמוד לומר? לא יאכל. אז למעשה משם, קודם כל, אני כבר למד שדין, דין הזבחים, הקודשים, הוא כדין מעשר שני, וכשם שאסור לאכול מעשר שני, מהיקש אני למד, והיקש אנחנו כמובן יכולים להזהיר דרך היקש, והיקש אנחנו למדים שגם כן שאר הזבחים דינם באיסור אכילה. לכן, מה תמוד לומר לא יאכל? אם אינו עניין לגופות, נאו עניין לכל איסורים שבתורה, חמץ בפסח, שור הנשכל, ואם אינו עניין לאכילה, נאו עניין להנאה, למה אין לו עניין לאכילה? מחמת שכתוב לא יאכל, אז צריך ללמוד לאיסור הנאה, שזה לא הוזכר שם. אי מה, כאן, בשריפה, אף כל איסורים שבתורה בשריפה, אולי באמת תשרוף אותו, כמה שמה אומרת, מה אמר קרא, הנותר, הנותר בשריפה, ואין כל איסורים שבתורה בשריפה. אז משם למעשה למד רבי יהושע בן לוי את עניין איסור הנאה מחמץ בפסח ושל שור הנשכל. אומר לרבין על רב אשי, ואימה לעבור עליו בשני לוין. מי אמר לך שלא תאכל שנאמר שם בנוסף ולא יאכל, זה בא לומר ללמד על דברים אחרים מבחוץ, דברים חיצוניים. מי אמר לך? אמנם יש לי לאו, יש לי איסור בהיקש ממעשר שני, אבל יש לי עוד איסור נוסף, התורה עשתה שילקה פעמיים. יענו ילקה על שני איסורים. איפה ראינו כמעין זה? באיסור אכילת שרצים. לאו מי אמר אביי, אכל פוטיטה לוקה ארבע, נמלה לוקה חמש, צירה לוקה שש, כמניין הלאוים שהוזכרו בפסוקים. פוטיטה זהו שרץ המים, שזה המועט ביותר מבחינת הלאוים, יש לו רק ארבע לאוים שמוזכרים עליו בתורה, לוקה כמניין הלאוים, 39 מלכות כפול ארבע. כמו כן, לגבי שרץ הארץ, נמלה, שרץ הארץ נאמר עליו חמישה לאוים, לוקה עליו. שרץ העוף, נוסף בו עוד לאו אחד שהוא בעל כנפיים, ועליו לוקה שש. למעשה, ישנם שלושה איסורים, אנחנו לא נרחיב על זה, שלושה איסורים שהם נאמרו לגבי כלל השרצים. אין שרץ המים, שרץ העוף ושרץ הארץ, וישנם עוד איסורים נוספים, לשרץ המים בפני עצמו, לשרץ העוף נוסף וכדומה, וחלק גם כן לשרץ הארץ, דווקא שהולך ברגליו. אז בכל אופן, השרץ העוף, משהו יתר על שרץ הארץ, זה בעוד לאו אחד שהוזכר. למעשה כל אלו שהוזכרו, חמישה לאוים שהוזכרו בשרץ הארץ, הוזכרו גם כן בשרץ העוף, ועוד לאו אחד שבנוסף לעניין בעלי כנף. בכל אופן, שם אתה רואה מפורשות, שכמניין האיסורים והלאוים, כך מלכים את האדם יותר. אז אולי באמת כך גם כאן, לעניין בשר טמא, רצתה התורה להרבות כאן לאו נוסף שלא תאכל, כדי להענישו על כך. אומרת הגמרא, אמר לי, כל היכא דאיכא למדרש דרשינן, ולא מקמינן בלאוי יתירא. יש לנו כלל שאומר שכל מקום שאנחנו יכולים לדרוש מהתורה דרשות ולא להרבות כאן לאווים מיותרים בכדי להלקוט את האדם יותר, זה מה שאנחנו עושים. כי אין לנו אופציה אחרת, בהיעדר אפשרות אחרת, אנחנו לומדים את זה ללאווים נוספים. אומר לגמרי, כתוב הפסוק, והבשר אשר ייגע בכל טמא לא יאכל. שוב אנחנו חוזרים לעניין הבשר, אותה הפסוק שהבאנו קודם לכן, לעניין בשר טמא. אנחנו נקרא את כל הפסוק. כתוב הפסוק, והבשר שיגע בכל טמא לא יאכל, באש יישרף, והבשר כל טהור יאכל בשר. יש לנו בשר ברישא ובשר בספר, וכן בהגמרא לדרוש מה הפשט והבשר.
הרי עניין של אשר ייגע בכל תמה, אני למד, זה באמת יכול לדרוש את זה מהלא יאכל, יכול לדרוש לשאר איסורים. אבל מה העניין לומר לי הבשר? אומרת הגמרא, מה שכתוב דרישה, אותו הבשר, למה לי? למה אני צריך אותו? ועל כך עונה הגמרא, לרבות עצים ולבונה. כי הרי למעשה, כל מה שנטמע, ולאו דווקא הבשר עצמו, כל מה שנטמע שם, יש בו איסור של אכילה. ואם אלה, אנחנו למדים לשאר האיסורים, כפי שאמרנו, לאיסורי הנאה. בכל אופן, אז למה אתה צריך לומר דווקא בשר? הוא בא לרבות לך עצים ולבונה. עצים, עצי המערכה, וכמו כן לבונה, שמוסיפים אותה למנחות ולכתורת, שאלו אינם אוכלים. ומה הפסוק לומר? משום חיבת הקודש, הם יחשבו כבשר, שגם הם בתומתם יישרפו. והבשר, כל טהור יאכל בשר. דסייפה, למה לי? אז אם כן, לא אני צריך עוד פעם לנקוט הבשר בסייפה. לרבות אימורים. דהיינו את האימורים, החלב הפנימי שמקריאים אותו על גבי המזבח, באנו גם לומר שעל אף שהוא אינו אוכל למעשה, הוא אוכל גבוה, מעניין אותו לזה, אם יבוא האדם ויוכל ממנו, הוא יעבור על האיסור הזה של איסור האכילה. עומדת מה האימורים? מהתם נפקה, זה נלמד במקום אחר. דתן הכתוב הברייתא והנפש שתאכל בשר, מזבח השלמים אשר לשם. למעשה אשר לשם זה מיותר. מה העניין בזה? אלא מה נאמר? לרבות את האימורים, שגם האימורים שעולים כליל לשם, גם בהם יש את האיסור. ושם נאמר לעניין איסור של טומאה. נקרא את הפסוק. כתוב הנפש שתאכל, תאכל בשר מזבח השלמים אשר לשם, וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מהמאה. שם מדובר לגבי אדם טמא שאכל את בשר הקודש הטהור. כתוב שם דין קראת. בכל אופן, הוזכר שם את עניין האימורין, אז למה אתה למד את זה מכאן? אתה לא צריך ללמוד את זה מכאן, אז יכולה שוב פעם בשר של הסיפה הוא מיותר. אומרת הגמרא, יש הבדל. הטעם תומת הגוף בקרת, אחת תומת בשר בלב. שם, באותו פסוק, כפי שאמרנו דבר לגבי אדם שאכל בתומת הגוף את השלמים. אז שם יש דינו בקרת, אני מבין למה גם כן ריבנו את האימורין, אבל מי אמר לך לדרוש לעניין תומת הבשר עצמו כשהאדם הוא טהור? שהוא אוכל את הבשר בתומעה שלו, אחר בתומת בשר, והיא גם כן בלב, היא יותר קלה. מאיפה יודע לרבות האימורים? לכן צריך גם את האיתור של הבשר. אומר, מה אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן, כל איסורין שבתורה, אין לוקין עליהן, אלא דרך אכילתן. כל מה שתורה אסרה באכילה, לא לוקין עליהן, אלא רק כדרך האכילה בפועל. לדוגמה, אם דבר נאכל שהוא מבושל, אדם אוכל אותו שהוא לא מבושל, זה לא דרך אכילה. אנחנו לא מדברים על משהו שהוא מזריק, דרך הווריד, אינפוזיה. אנחנו מדברים על דבר אכילה, אוכל דרך הפה, רק שלא כדרך אכילה כמו ששאר בני אדם אוכלים, כבר על כך הוא לא ילקה. אז המעשה כשאנחנו אומרים, קודם כל, תמיים רעזות, משום שרבי יוחנן, שהוא מדבר לגבי איסורים שבתורה, איסורים באכילה, הוא לא מדבר על איסורי הנאה. באיסורי הנאה, גם שלא כדרכו, האדם חייב. כך יוצא מכך. באותם הדברים, שהוא מדבר רק על איסורי אכילה. אז אין לו קיין, אין לה דרך אכילתן. למיעוטי מאי, מה באנו למעל בדברים הללו? אמר שאם בראשי, למיעוטי שאם אכל חלב חי, שפטור, כפי שאמרנו. חלב נאכל, הרי זה שומן של הבהמה. הוא נאכל בדרך כלל בתבשיל, מבושל. האדם בא ואוכל אותו חי, טרי, הוא לא לוקה עליו. למה? מחמת שהוא אוכל אותו שלא כדרך אכילתו. איקא דאמרי שגורסים כך את המימרא, אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, כל איסורין שבתורה אין לוקין עליהן, אלא דרך הנאתן. הוא כולל גם כן את האיסורים, הן אכילה והן הנאה ביחד. כי למעשה הנאה נלמד מהאכילה, כפי שאמרנו לא יאכל, נלמד מזה גם כן איסורי הנאה. אז הוא כולל אותם יחד ואומר שרק דרך הנאתן האדם יתחייב, שלא דרך הנאתן לא. למיעוט אמי, אמר שאם בראשי למיעוט שאם הניח חלב של שור הנסקל על גבי מכתו, שהוא פטור, לקח את החלב של שור הנסקל. והחלב הרי דרך האכילה שלו היא באכילה. להזין אותו בתבשיל וכדומה, לא לצורך להניח על מכתו לצורך רפואה. כמו כן, אם לא דרך אכילה, דרך הנאה, מושכים אותו בדרך כלל על אורות וכדומה, אבל להניח אותו לגבי מכתו, הוא לא מיועד לרפואה, הוא משמש אותו שלו כדרך תשמישו. הוא לקח אותו ושם אותו לגבי מכתו, שהוא פטור, זה משהו בעלי יתר. וכל שכן אוכל חלב חי שהוא פטור, שזה גם לא דרך אכילתו, למה כל שכן? כפי שאמרנו, את ההנאה אנחנו יודעים מהאוכל. אז אם ההנאה, כך הוא הדין, אז כל שכן שהאוכל שהוא המקור, גם שם רק דרך אכילה, ושלא בדרך אכילה הוא יהיה פטור. איתמר נמי, מעין זה, אמר רבחה בר אביה, אמר רב אסי, אמר רבי יוחנן, הניח חלב של שור הנסקל לגבי מכתו, פטור. למה? לפי שכל היסורים שבתורה, אין לוקין עליהן, אלא דרך הנאתן. אומר גם אמר ביזירא אפנן נמי תנינה, כך גם אנחנו למדנו, אין סופגין את הארבעים משום אורלה, אלא על היוצא מן הזיתים ומן הענבים בלבד. בא רבי זירא ואומר, אנחנו למדנו את הדברים הללו גם כן לעניין אורלה. אורלה הרי יש איסור באכילת הפירות, לתוך אותם שלוש שנים מאז שנטו את האילן. למעשה, אדם שאכל
את הפירות שלא כדרך חילתן, דהיינו, שהוא שחט אותם, השאלה אם זה יקרה כדרך חילתן או שלא. אם הוא שחט זיתים וענבים שהם עומדים לסחיטה, עומדים הזיתים לעשות שמן, הענבים לעשות יין, עשה את זה כדרך חילתן והוא סופג את הארבעים. זה מה שאומר, אין סופגים את הארבעים משום עורלה, אלא על היוצא מן הזיתים ומן הענבים, בלבד. אבל ואילו, אם הוא לקח פירות אחרים שאינם נסחטים, שזה לא דרך אכילתם, ואילו מיטוטים, תאנים ורימונים, לא. למה? מה הייתה מה? לאו משום דלא כאכילו דרך הנעתן. משום שהוא לא אוכל אותם דרך הנעתן, אלא מה? הדרך שלהם זה לאוכלם את בשרם כך, ולא לסחוט אותם, לכן הגם שהוא שותה אותם, והוא למעשה אוכל, אבל הוא אוכל שלא כדרך הנעתם, ולכן הוא יהיה פטור על כך. הנה לנו ראיה דבריו של רבי יוחנן. אמר לה, הבא אלו, בישלמה היא השמעינן פרי גופה דלא כאחי לדרך הנעתו שפיר. אם היית משמיע שם אותה ברייטה, שמדובר על הפרי, רק שהוא לא אוכל אותו דרך אכילתו, אני מבין מה שאתה אומר. הפועל לא מדבר שהוא אוכל את זה. אתה קורא לאותה משקים שהוא שחט דרך אכילה שלא כדרך הנאה, בכלל אותה משקים זה לא נחשב כמשקים, זה לא נחשב כדבר שהוא מאכל. לעניין זיתים וענבים, זה נכון, זה נחשב דבר מאכל, ולכן הוא לוקה עליו. ועניין זה בכלל לא נחשב דבר מאכל, אלא הכה משום דזעה באלמה הוא. פה זה בכלל נחשב כזעה באלמה, סתם איזשהו משקה שזב מאותם האלו, זה אפילו לא נקרא בגדר משקה ששותים אותו, זאת אומרת לא נחשב איזה דבר מאכל או דבר משקה ששותים, אלא עכשיו איזה זעה באלמה, איזה מוחל מסוים שיצא מהתותים ושאר אלו הפירות שלא דרך לסחוט אותם, לכן אין לך ראיה משם שההיתר, לא ההיתר, יותר נכון הפטור של האדם שאכל מזה, ששתה מזה, הוא פטור משום שזה לא דרך הנעתו, זה לא קשור דרך הנעתו. שמה זה עניין בחמת שהוא לא אכל בפועל את אותם הפירות, שהרי האכילה היא זו שנעשה, או ההנאה כדרך ההנאה, אבל פה אנחנו לא מדברים על הנאה, זה זהה באלמה, ולכן הוא יהיה פטור. עד כאן מסכת פסחים דף כ"ד.